יכול נבין מה זה המונח הזה היברידי. אז היברידי בטסלה זה בוא נגיד שתי סוגים מנויים של בערה פנימית במטרה לנצל בצורה הכי מקסימלית את הדלק, נכון? אם לוקחים את זה לעולם של נותני שירות, זה זמן. ונותן שירות עם כמה לקוחות הוא יכול לעבוד בחודש. וגם הוא כאילו מרגיש חנוק ואין פה איזה... פיתוח עסקי מסוים שאתה יכול להתקדם, כי אתה פשוט עסוק בלתת שירות mm -hmm. ויש לך תקרת זכוכית מאוד מאוד ברורה. לשכפל תהליכים שאני עושה אחד על אחד ופשוט להפוך את זה לסיסטמים, בין אם זה, לא יודע, שאלון מקדים לפני הלקוח, בין אם זה טמפלט שאני יכול לשלוח אליו, תרגילים שהוא צריך לעשות בבית, הדרכות וידאו, מדיטציות, כל מיני דברים כאלו שאפשר פשוט להכניס את זה לתוך תוכנית. בשבוע אחד אתה יכול להעביר הכשרה, היא יכולה לקחת איזה 5-6 פגישות, וזה mm. גם חוסך בכסף, בזמן, במשאבים, ווין ווין לגמרי, לכולם.